היי מדענים, נלחצים מעבודת החקר של כיתה ט'? אין סיבה. זה הרבה יותר פשוט ממה שזה נראה, ואפילו די כיף. בואו נפרק את זה ל5 שלבים קצרים, שיבטיחו לכם לא רק ציון מעולה, אלא גם הבנה אמיתית של מה זה מחקר מדעי. הכל מתחיל בשאלה טובה. אל תשקיעו בשאלות כלליות כמו למה צמחים גדלים. השאלה שלכם חייבת להיות ספציפית וממוקדת, כזו שמראה קשר של סיבה ותוצאה. הטיפ שלי, נסחו אותה כיצד משפיע גורם א' על גורם ב'. לדוגמה, כיצד משפיע ריכוז הדשן על גובה שיח השיעועית. ככה אתם יודעים בדיוק מה אתם הולכים לבדוק. מכאן אנחנו עוברים למשתנים, וזה הלב של הניסוי שלכם. יש לכם את המשתנה הבלתי תלוי, זה הגורם שאתם משנים בכוונה, כמו ריכוז הדשן בדוגמה שלנו. יש את המשתנה התלוי, זה מה שאתם מודדים בסוף, במקרה שלנו גובה שיח השיעועית. וכל שאר הגורמים הם חייבים להישאר פבועים וזהים בדיוק, כמו כמות המים, סוג האדמה או כמות האור. זה מה שהופך את הניסוי שלכם להוגן ומדעי. עכשיו יוצאים לדרך עם הביצוע והתיעוד. תבצעו את הניסוי לפחות 3 פעמים כדי לוודא שהתוצאות אמינות ולא מקריות ולקבל ממוצע מדויק. והכי חשוב, תעדו הכל, אבל הכל. אל תחכו לרגע האחרון. צלמו תמונות של כל שלב ושמרו את כל הנתונים, כל מספר וכל תצפית בטבלה מסודרת וברורה. לאחר מכן, הגיע הזמן להפוך את הנתונים לגרף. זה יעזור לכם לראות את התמונה הגדולה ולזהות מגמות. האם כשריכוז הדשן עלה, הצמח גבה? או אולי נבל? המסקנה שלכם צריכה להיות קצרה וחותכת. האם התוצאות שקיבלתם אישרו את ההשערה הראשונית שלכם, או דווקא הפריחו אותה? ולסיום, טיפ זהב. בפרק הדיון הראו חשיבה ביקורתית. כתבו מה היו המגבלות של הניסוי שלכם, ואיך הייתם משפרים אותו בפעם הבאה. מורים מעריכים את זה מאוד, וזה מראה שאתם חושבים כמו מדענים אמיתיים. יאללה, צאו לחקור ובהצלחה.